רשת, הבית של חדשות 2. בכל מקום בעולם תמונת המצב הלא שוויונית היא שכסף קונה גם אריכות ימים. במילים פשוטות, עשירים חיים יותר ועניים חיים פחות, והפערים רק גדלים. אבל בישראל יש מקרה חריג שמרתק אליו את החוקרים, יש לו גם שם, פרדוקס בני ברק קוראים לו. למרות המצב הסוציו-אקונומי הנמוך, החרדים חיים יותר. יאיר שרקי ניסה לפצח את התעלומה. אפילו בדרך הקצרה מהמטבח לסלון, יצחק הדס מנצל את ההזדמנות לאתגר את הגוף עוד קצת בגיל 96. לתרגל או שזה נפל? ככה אני עושה כמה פעמים. כל מיני תרגלים הם סיסה. סוד החיים שלו קשור אולי פחות בתרגלי ההתעמלות הקטנים האלה, ויותר בכיפה הזו שמונחת על ראשו, או יותר מדויק באמונה, אפילו באורח החיים של תורה ומצוות. כן, אנשים מאמינים בכלל ובפרט חרדים חיים יותר שנים. זו לא תחושת בטן או אמונה שבלב, אלא עניין מדעי. תופעה מדהימה של אנשים שהרבה פחות מודעים לרפואת מניעה, לתזונה נכונה, לפעילות גופנית, ולמרות זאת הם חיים הרבה יותר בהשוואה לאנשים באותו חתך סוציו-אקונומי, והפתעה, הם חיים יותר ככל שהם מאמינים יותר. בישראל, כמו בכל העולם, עשירים חיים יותר מעניים, בפער. כשמודדים את תוחלת החיים בערים השונות לפי הרמה הכלכלית שלהן, אפשר לראות את המגמה בבירור. אבל במחקר הזה של מכון טאוב, זיהו כמה חריגות. ירושלים, בית שמש, בני ברק, ערים עם ריכוז חרדי גבוה שמציגות במובהק בין 3-5 שנות חיים מעל הצפוי לערים ברמה הסוציו-אקונומית שלהן. בני ברק ואלעד ובית שמש מצליחים לפצות בצורה מאוד משמעותית על התוחלת החיים שהייתה צפויה בהתאם ברמת ההכנסה של היישובים האלה. אז מה זה אומר, שיש אלוהים? אלוהים מוצא ביטוי, אם אני אמץ את הגישה שלך, בזה שיש יותר לכידות חברתית, יש יותר עזרה הדדית, חיי קהילה מאוד אדוקים, שהאחד דואג לשני. בת כמה אני? נכון. אם מותר לשאול. בת 87. 88. 95. 79. התחנה הראשונה שלנו בניסיון לברר מה בדיוק סוד החיים של בני ברק היא בית אבות בעיר. אני מאמינה באמונה שלמה, זה הכל משמעות, זה מתנה. כל יום שעובר, בבוקר אומרים מודה אני, מודים על היום, אבל אני מודה על החמים, שרק לא יצר. תפילות, זה יתרון לנפש, זה מחזיק אותנו באושר, בשמחה, והשמחה הזה מתקן טוב לאריכות ימים. יש משפחה, ממשיכים את הדרך שלנו. יש לי ילדה, יושבת כמה שעות איתנו, מדברת, זה טוב? אז אתה לא מרגיש שאתה נמצא פה בכלל. כיבוד אב ואם. אני זכיתי לזה. כי אני עשיתי את זה, אני דורם. זה גם. ואני מקבלת את זה, בעזרת זה. יש לנו פה בבית אבות שלמה המלך, מעל 1,500 מבקרים מדי יום שמתחלפים פה במקום. על כמה קשישים? המקום מכיל 170 קשישים. כל הנכדים, כל המשפחות, הקלות והחתנים שמבקרים אותם מדי יום ולא עוזבים לרגע אחד את הסבא או את הסבתא. אם אני עושה את המתמטיקה, זה יוצא בערך 10 מבקרים לקשיש ביום. משהו כזה, 10 מבקרים לקשיש ביום ואף יותר מזה. הדת מצווה על אנשים, כבד את אביך ואת אמך. היא מציעה להם למען יאריכו ימיך. היא הופכת את זה למצווה בפני שיבה תקום. היא פונה בתחינה, אל תשליכני לעת זקנה. והיא לוקחת את הזקן ומעצימה אותו בבית הכנסת לרמה של יותר גדול ויותר חשוב. לא רחוק מבית האבות גר זלמן כהן. מי שרואה אותו הולך מדי יום בדרך לתפילה או לשיעור בדף היומי, לא תמיד ינחש שהוא תכף בן 90. תפילה בבוקר ובערב, אותו דבר כל יום. ללכת כל יום ללימוד, גם זה לאמץ את המוח וזה גם תרחל. זה לא קשה, זה טבעי. להפך, אני רוצה את הלימוד. אם אני לא אלמד, נניח יום אחד,
חסר לי משהו, כאילו לא אכלתי לבד היום. אשרי יושב וצח, הוא עוד יליח וסלו, אשום שכוחו לא ישום שדנו לא אוהב. השאלה שתמיד עולה על הפרק, האם זה התפילה לכשעצמה, או כל ההתנהגות החברתית שבה עם התפילה. זה שיש התכנסות, ויש קהילה, ואם יש קהילה, אז יש עזרה הדדית, ודברים מהסוג הזה שכנראה תומכים באדם פסיכולוגי. גיל 85 הוא מעל הממוצע, מי שחצה את גיל 90 כבר נכנס למועדון מכובד עוד יותר. ועדיין אלו מספרים שאנחנו כבר רגילים להם. בגזרת הרבנים התופעה מגיעה לשיא. הרב עובדיה נפטר בגיל 93, המנהיג הליטאי הבכיר כיום, הרב אהרון שטיינמן, כבר נושק לגיל 104. קודמו הרב אלישיב נפטר בגיל 102, וקודמו, הרב שח, היה גם כן בן 103 לפחות. אצל החרדים, העולם שייך לזקנים. מי שמסומן כיורש הבא בהנהגה, ראש ישיבת פונוביץ', הרב גרשון אדלשטיין, כבר חצה את גיל 95, ושיא הקריירה שלו, כאמור, עוד לפניו. כשאדם רב ממשיך להיות לו עניין בחיים, הוא ממשיך להנהיג קהילה, הוא ממשיך ללמוד וללמד, זה כמעט ערובה לחיים ארוכים, בהתעלם לחלוטין מתזונה, מכושר גופני ומכל מה שקשור לרפואת מניעה. עצם המערכת הרגשית שלו היא זאת שמחזיקה אותו בחיים לטווח מאוד מאוד ארוך. בירושלים אנחנו מגיעים לחגיגת יום הולדת בדיור מוגן לכל מי שנולדו בחודש האחרון. ברמות הגילאים האלה כבר לא כותבים מספר על ההוגה, וגם האיחול עד 120 נשמע פתאום קרוב. אבל בירור קצר העלה שאם נחבר את גילם של כל 10 החתנים והקלות, נגיע ליותר מ-900 שנה. כמו מתושלח, רק ביחד. סייעתא דשמיא, זה הכל. לעשות יותר מה שאתה חושב שאתה יכול לעשות. כל מה דוד רחמנה לטב אביד, מה שעשה הקדוש ברוך הוא עשה לטובה. ואם לא היה לנו חוש הומור, לא היינו מתקיימים. אני צוצקת, אני רק בת 92. המתכון של בני ברק לחיים טובים יותר, ביכולת של האנשים לחוש מבחינה סובייקטיבית שמצבם הוא טוב. לדוגמה, אנחנו שואלים בבני ברק אנשים, מה מצב הבריאות שלך? הפתעה. הם נותנים בשיעורים שמעבר ל-40% יותר שביעות רצון מהמצב הבריאותי שלהם, לעומת כל שאר החתכים במדינת ישראל. ובעניין הזה החרדים מצאו איזשהו פטנט שניתן ללמוד אותו. הפטנט הזה, אגב, לא נעצר רק בישראל. בברוקלין יש 500 אלף חרדים. שליש מהם מוגדרים בחתך סוציו-אקונומי מאוד נמוך. ובכל זאת, הם חיים בתוחלת חיים הרבה יותר גבוהה. אתה יודע, זה נותן הרימות של חומר לכל מחזירים בתשובה, שאתה יודע, אותות ומופתים ממש. אני לא בא לעודד חזרה בתשובה, אבל יש בחיים הדתיים, ובפרט בחיים החרדיים משהו, שתורם לבריאות. ואלה שמותם לבתי ראובן, שמוע בן זכור. יש מי שירו כנס, אבל גם בלי להאמין שיש מישהו למעלה, אפשר לאמץ דבר או שניים מהחרדים גם בהקשר הזה. ועל הדרך מצאנו אולי גם פרשנות חדשה לאמרה, איש באמונתו יחיה. זה הודעת אלה מוכבל במחנה? ברוך שפטרנו. תייבת? לא, אני חי באמונתוניות כאן כל הזמן. מחפשת, זה שינוי בשבילי. שבאנו עם המצלמה. מה? שבאנו עם המצלמה? שאלות, מצלמה, אני יודע.